בקשר לדף הפייסבוק של יהדות התורה, שאנשים התלוננו בצדק, אז שני דברים. דבר ראשון, לא קשור אלינו הדף הזה, הוא נפתח על ידי אוהדים ותיקים של יהדות התורה במערכת הבחירות הקודמת. דבר שני, אז בסדר, בסדר, אנחנו נוריד את הדף הזה, אבל זה ייקח כמה ימים, עד 30 יום זה ירד מהאוויר וכאילו לא היה.